לוחם. שתופס חרובים, חמורים, כן. שמתעלל שתופס... בערבים. כן, גיבור גדול. מה הבעיה? תגיד את זה עוד פעם? תגיד את זה עוד פעם? החמור מוחרם? זה דבר חדש, למה הוא מוחרם? דשא, דשא לחמה, למה הוא מוחרם? אתה יכול להתרחק. למה הוא מוחרם? אתה מוכן להזדהות? אה, אדון לוחם. למה החמור מוחרם? אתה מוכן לענות לי? קודקוד מהסינים. הנה, תתעד. לוחמים אחרים עם חמורים, תתעד. למה אתה בורח? תתרחק מאזור הבסיס בבקשה. זה אדמה פלסטינית, זה מותר לו להיות פה. תזמין משטרה, סליחה? זו אדמה פלסטינית, מותר לו להיות פה. אז אתה עוד לא אמרת לי למה החמורים מוחמים. מה המצב? תודה רבה. למה אתם, ממתי צבא הגנה לישראל מכיר חמורים? אני לא יודע, נראה לי גנבו אותם שם והגיעו. הם גנבו חמורים. כנראה. אתה מכיר ערבים שגונבים חמורים? לא יודע, הם... אז אני שואל אותך, מה גורם לך לחשוב שהם גנבו אותם? הם עברו... יש פה שש חמורים, כן, ליד המחנה במנזה. אז עצרו את האנשים, שחררו אותם, מצאו שהם לא מסוכנים. יש פה משטרה. אני מדבר, אל תפריע לי. כן? עכשיו, חייל אחד טוען שחררו את החמורים. חייל שני טוען שאולי הערבים גנבו את החמורים. עוד המצאה של יהודים. מה עושים? אני טוען, אני מפקד הגזרה. אני טוען. מפקד הגזרה טוען שאולי הם גנבו... אבל פה מעבר למחסום, שנבדוק, שנסיים לבדוק, נחזיר להם אותה. אז תגיד את זה לגנרלים, הוא מבסוט חיוך מאוזן לאוזן, רוח ממו. אנחנו פה, אנחנו לא נזוז מפה עד שלא יהיו חמורים. גיבור גדול, אה? אתה הגיבור שלנו. גיבור גדול. גיבור ישראל, זה מה ש... ממש, ממש. מחרים חמורים, אה? גבר, גבר. לא לדבר, לא לדבר. יש לכם משהו להגיד לחמורים? לחמור, יש משהו להגיד לחיילים? יש לך מה להגיד לחיילים, חמור? גם הוא שומר הזכות לשתיקה. דרך אגב, מצבה מחרים משהו, הוא צריך לתת אישור על החמה. לא חמתי כלום. החייל הזה, חייל, רק לידיעתך, אם מצבה מחרים משהו, יש חוק. יש סדר, הוא צריך לתת איזה מסמך כלשהו שהוא מחרים. עזוב, זה לא זה, הם נתפסו בתוך שטח ישראל, אני לא יודע אם... זה לא שטח ישראל! זה לא שטח ישראל! כנראה שאני אטיפות עליי. זה לא שטח ישראל! הם נתפסו בשטח ישראל בעומק, מעבר לגדר איפה שאסור להם להיות. לא, הם לא... לא יודע, מבחינתי זה גניבה, אני כאן מונע גניבה. מה הוא גונב? לא יודע, גונב חמורים, אולי גנב... הוא גונב חמורים? אולי גנב לאבוק בית החמורים. לא, הוא לא גנב לאבוק בית החמורים. לא יודע, אתה אומר, אם אתה חותם... גונבים חמורים. תגיד, תסביר, אם אתה יודע להגיד לי שהחמורים שלהם באמת הם לא גנבו אותם, אז זה שלהם, מה? איך אתה יודע? זה שלהם, מה? איך גנבו אותם? אם מתנהל עבר עם סוס פה, תעצור אותו ואמר לו, זה שלך או לא, זה שלהם, מה? כן. איך אתה יודע אבל? אני חצי שעה במיוחד. מה אני יודע? אני מכיר אתם כולם אלה. מה? אני מכיר אתם ילדים מהכפרים, זה חמורים שלהם. אתה יודע מישהו גונף היום? אז מה הם עשו פה? למה הם היו שם לפני? זה מותר להם עבד יזה, אתה יודע? איפה זה לא הפלסטים? איפה היו? שם, הם היו למעלה, איפה שהמים. אבל הם לא עברו את הגדר, יש שם הגדר, נכון? עברו את הגדר. לצד השני? כן, כן. אז למה שחררת אותם? מה זאת אומרת? הם ילדים, מה אני אעשה להם? ילדים. מה אתה עושה לחמורים? לא, אני לא יודע, אולי גנבו אותם, אין לי מושג. זה לא גנבו אותם, תאמין לי. תאמין לי, תאמין לי. אתה רוצה, תראה איזה דיאלוג מטופש שאתה מנהל פה. וכולם ילכו חזרה. אבל מחר הם יבואו עוד פעם. לא, תראה, זה מקום, אפילו אחרי גדר. אין בעיה, פה אם היו אומרים, לא היינו אומרים להם כלום, מותר להם להיות פה, אין בעיה. אפילו אחרי גדר. עצרו פה פלסטינים, שחררו אותם, אבל את החמורים לא רוצים לשחרר. חייל אחד טוען. שחררנו אותם, הם הלכו. חייל אחד טוען. תגיד נכון, הם לא שוחררו, הם אמרו להם להיות פה, שנבדוק מה זה, שיגיע מישהו מבוגר, יגיד שהחמורים שלהם. עכשיו פה חייל אחד טוען שהרימו את החמורים, חייל שני, קצין. לא חייל, קצין, חייל לא יודע מה הוא אומר. אני מדבר עם אבי ביטון. קצין, חייל אחד טוען, וזה מצולם, שהרימו את החמורים. איזה בטוען. בא הקצין אומר לא, הוא טוען אולי החמורים גנובים. מה שאני מבקש, אבי ביטון, מספיק עם הצנה המטופשת הזו, תבקש מהם בבקשה שישחררו את החמורים. אוקיי, תודה רבה. תביאו רק לחמורים מים בבקשה, ומספוע שיהיה להם ככה קוב טוב לאכול. תקליט גם את זה. מים מינרלים. מהקולר. עכשיו אתה יודע להגיד שזה חמורים שלהם? תאמין לי, זה שלהם.
איך אני אאמין לך? מאיפה אני אאמין לך? אין להם זה רישיון לחמורים? נוסף. אולי יש להם רישיון או אישור וטרינרי? אתה בקיצור מחפש סולם לרדת. בקיצור. אני? ממש לא. אתה אומר, אחת שם, כל החברים האלה... אני אמרתי להם שיבוא אבא שלהם שיגיד שזה שלהם, שאני אסביר לאבא שלהם שהם לא יכולים לעבור פה. זהו, זה מה שנאמר להם. איזה מאמי. אתה רוצה להביא את אבא שלהם שנדבר איתו? אז זה יהיה הכי מהיר. יש כאן משטרה שם... אתה לא שם לב איך אתה מתבזה על חמורים? חמורים זה לא זה, תאמין לי. התעסקתם בדברים יותר מגילים, הנה. אתה רוצה להביא את הילדים שהגיעו את החמור שלהם? נכון, יכולים להביא את החיים. זה שלהם. יאללה. בואו נזאת.